כאן איתכם דרגון בול אוף לולי ויוצא אותם חדש. והיום אנחנו משחקים דרגון בול, כי עשינו פרק קודם סרט כאילו, אז היום אנחנו עושים משחק. אז כן, היום אנחנו משחקים דרגון בול. אני וג'יטו נגד גוגטה, אוקיי? בואו נתפתח לסופר סאייה, רק רגע. אני אשחק טיפה ואז נתפתח לסופר סאיין. אוקיי. אני גמרתי פה את המשחק. עכשיו בואו נעשה את המהלך המיוחד של וג'יטו נגד גוגטה. לא הוריד לו כל כך הרבה, כי הוא לא נפגע מכל המהלך. החיים שלו מתרפים. יש רק רגע, אני אנסה לסדר את זה. עכשיו לא מתרפים, יופי. בואו נתפתח, בואו נעשה עליו את... אני רוצה שהוא ירביץ לי. עכשיו תסתכלו איזה מתקפה מטורפת. עכשיו אני אעשה עליו את המתקפה המיוחדת של וג'יטו, שפספסנו אותה כמובן. הוא הוריד אותי מסופר סאייה בגלל שלא היה לי כל כך הרבה אנרגיה, אבל זה לא נורא לי. וואו, המהלך המיוחד שלו מאוד מאוד חזק. הרבה יותר משל וג'יטו, אבל וג'יטו גם מאוד מאוד חזק, ולא ראיתם את כל המתקפות שלו, שהוא גם את זאתי. ויש לו עוד מתקפות יש לו עוד מתקפה אחת שאני לא יודע לעשות. קודם כל בואו נתן אנרגיה בשביל להשתנות לסופר סאייה. גוגטה מתחיל בסופר סאייה כי אין לו פה את הצורה שלו בלי הסופר סאיין. וואו. אין לו שדרוג למהלך. טוב, לא נורא, הוא עשה מגן על המתקפה הזאת. אני יכול, בסרטונים אחרים אני אוריד עוד סוגי דרגון בול, שבהם יש מיזוג והרבה יותר דברים שווים. אני עושה סרטון משחק, סרטון פרק, ככה אני אשתדל לעשות, ואני גם אשתדל כל החופש הגדול לעלות תוכן יומיומי, רק בשבילכם חברים. וואו. המשחק הבא שאני הולך לעשות הוא הולך להיות כמו דרגון בול זינוברס, אבל דומה, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, זה דרגון בול זינוברס בגרסה לטלפון. בואו נשתנה ונעשה את זה. וואקה, וניצחנו את גוגטה. עכשיו אני אחליף אנשים. בואו נהיה עם גוקו 3 נגד גוקו סופר סאיין 3. לא, גוקו קאיוקן נגד גוקו 3. הסופר סאייה האהוב עליי זה סופר סאייה 2. קאיוקן. עכשיו הוא משתנה למתקפת קאיו. קבלו איזה הילה חזקה יש לו, אבל הוא משתנה עליי לסופר סאייה 3. עם הילה קצת קטנה יותר. בואו נעשה עליו את כדור האנרגיה המפורסם. לא! הוא קינטר לנו אותו עם ירייה שלא בזבזה לו אנרגיה בכלל. כאילו כמעט לא בזבזה, ולנו בזבזנו את כל האנרגיה, אבל לא נורא. פספסתי. לא.
אני רק מקווה שאני אוכל להספיק להתרפות. אני חייב לפגוע בו מהר עם הקאמהמהה הזה. וואי, סופרסל 3 נגד קאיוקן, חזק. לא. וואי, סופרסל 3. קורע אותו. סופרסל 3 זה כפול 400 כוח, לעומת כפול 4. אם אני אגמור אותו, קדימה. הפעם אני מוזניות, תגידו לי, איזה סרטון שמים יותר טוב? אם רק היינו מספיקים. לדעתי, אני הכי אוהבת מתקפת קאיו, לא בגלל שהיא חזקה, כי לא. אבל זאת אני הכי אוהב אותה. אבל האיש האהוב עליי במשחק זה קידבו, כי הוא פשוט מטורף. קבלו כמה חיים הורדנו לו, גם בזכות הכדור אנרגיה, אבל גם בזכות שהתחלתי לשחק חזק יותר. עכשיו תסתכלו איך אני משחק הכי חזק שלי וקוראים אותו. שנייה, אני חוזר אליכם. רגע, אני רק אברח, אני שנייה רק צריך לעצור את הסרטון. אוקיי, חזרתי, פשוט הייתי צריך לעשות משהו. צ'ה. וואו, אף פעם לא עשיתי את זה. רגע. אוקיי, וחזרתי. עכשיו אני חייב לעשות מתקפה שלא הצלחתי. וואו! איזה טוב יצא לו. יצא לו פוקס, משהו מאוד טוב. יופי, הורדנו אותו מסופרסל 3. עכשיו הגיע הזמן לגמור אותו. הוא הוריד אותנו ממתקפת קאיו. בגלל שבזבזנו הרבה אנרגיה בשביל להוריד אותו מסופרסל 3. עכשיו בואו נגמור את סון גוקו הרשע. אני חייב רק רגע להספיק. אוקיי, בואו נשתנה. נו, איך אני עשיתי את המתקפה הזאת מקודם? וואו, לא שמתי לב שהסרטון כבר כזה ארוך. וואו. אז יאללה, בואו נגמור אותו. לא. אוקיי. אנחנו בקרב מאוד מאוד צמוד, הוא מוביל עלינו, אבל עדיין יש לי מתקפה אחת שתגמור אותו. לא. אוקיי. עד כאן הייתי לא לגלות חברים, ויאללה ביי.